עשר שנים למותו הטרגי של זמר הנשמה בוב ג'ונסון בתאונת פיל קרה. לרגל האירוע יקיים בוב סיבור פעות בעולם וגביעתו תוצג לעיני כל המעריצים הנלהב של מוסיקת הנשמה. צריך לשמור את זה, אתה גבר עושה אני לא רוצה, אני שומע עצמי למטה, לא רוצה, אנחנו בשידור חי, אתה חייב לקרוא, אתה! איזו טרגדיה איומה. אל תאמינו למה שאתם רואים בטלוויזיה. זה עושה לי ציוטים בלילה. לבנה, אני לא אוהב אותך בגלל הקטע מראה. בגלל מה? לא אוהב אותך בגלל הקטע שלך. תודה. טלוויזיה יכולה מאוד מאוד להעשיר, אבל גם יכולה לטמטם. אתה רמזת פה אנשים אחד-אחד. הכנסת ושובבת את ה... איש חזק וכוחני ודורסני. איזה קשוח. בגלל שיש לו משקפיים, אז אנשים חושבים שהוא לא קשוח. אבל הכי קשוח מהטלוויזיה. יבוא יום, אני אעשה תוכנית שתיקרא יאכטה, שבה אני אפשיק ביאכטה למרחקים, ושם, ואז אני לא אחזור לעולם. וזאת תהיה התוכנית הסופית. תודה רבה. שלום לכולם, אנחנו נורא שמחים לארח פה את ארז טל, ואני רוצה להתחיל מהיאכטה שראינו בסוף. לא, קודם כל אני נורא מודה שחסכתם לי, יש קטעים שאני נראה ממש ממש נורא. אני מודה לכם על זה, גלגל המזל וכאלה, היו שם חליפות רז' קרם, זה היה זו אופנה. כן, לגמרי. תודה. קולקציית ג'קטים מטורפת, אנחנו חסכנו אותה. אז זהו, ראינו יאכטה, ראינו יעד של חופש טוטאלי. אבל זאת פנטזיה, כי זה בעצם אורקוהוליק מטורף, לא? כן, לא, גם זה הדבר, הסיפור הזה עם היאכטה הזה, זה מישהי שבא לראיין אותי עוד לפני שהמציאו את הווידאו, ואז גיליתי שזה ביוטיוב וכולם רואים את זה, אבל זה ממש מלפני הרבה מאוד שנים. והיום אני יודע שאם אני מפליג ביאכטה, אז אני רוצה לחזור אותו 5 דקות, גם כי זה קצת מחלת ים, וגם כי אני באמת מאוד אוהב לעבוד. ובלי עבודה אני די מתחרפן. אני יודע, אז באמת, באחד הראיונות איתך קראתי שחמישה ימים חופשה, גג, אחרי זה אתה קשה לך, ארוחת צהריים קבוע, כל יום בשעה 1, נכון? אנחנו צריכים לסיים אגב, 12:30, אני הזמנו כבר מקום פה בקפיטריה האיכותית בבניין 3, אנחנו נדבר על זה אחר כך, אבל באמת, כמי שככה נמצא במדיה המון שנים, 30 שנה קצת, אפילו יותר, לא התכוונתי. מיד. הסצנה הבאה, אז ככה, נגעת בדברים הגדולים, טלוויזיה, שגם קראת לערוץ 2, פארק הירקון של התוכניות טלוויזיה, ומצד שני, מה יש? שהתחלנו איתה את ה-VTR של הרדיו. שרוב הקהל פה לדעתי לא נולד. לא, כן. מה יש בתוכנית רדיו בגלי צה"ל, שראשונה שבעצם הצליחה, משהו שעשיתי שהצליח בסדר גודל יחסית לרדיו מאוד יפה, זה עד ב-83. אוקיי. אז אני מניח שרובכם... טרם. רובכם טרם. אז באמת... זה יפתם כלום. לא, הם יפסידו, די. הם יפסידו, יש כמה תוכניות. בשנות ה-80 אפשר היה לדלג עליהם בלי בעיה. כן, לגמרי. מוזיקה, מדון, אוקיי. כן, כל הסוטלות. בדיוק. אז מה? טלוויזיה פורצת דרך, טלוויזיה האח הגדול סטייל, מועדון לילה שפונה לכולם, או תוכניות כאלה שהן חדשניות, פורצות דרך, כי מה יש נכנסה לפנתיאון של הרדיו בסופו של דבר? מה שנגיד גם על האח הגדול? באופן טבעי כשאתה בתחילת הדרך, אז אתה פורץ דרך כי אתה צעיר ואתה רוצה לעשות דברים שלא עשו, וגם מעצבן אותך הממסד ובא לך לבעוט. אז עשינו דברים בהתחלה, כשאני עשינו עם אברי שהיה שותף שלי במשך, שותף לי ליצירה במשך הרבה זמן, אז עשיתי איתו את מה יש, הייתה ברדיו ועוד תוכניות רדיו, ועשינו ביחד אחרי זה את העולם הערב, שגם פחות או יותר הייתה מה יש, אבל בטלוויזיה. ובהתחלה אתה בועץ, ולאט לאט האמצע זז ואתה מוצא את עצמך באמצע. ועכשיו מי שצריך לבעוט זה אנשים אחרים. אוקיי. למרות שגם לפעמים, נגיד, מועדון לילה, שהיא תוכנית שאני מאוד מחבב, והיא אומנם משודרת ב-21:00 בערב בערוץ הכי זה, אבל... היא גם
חתרנית בתוך עצמה. בדרכה, סוג של. למרות שאתה לא יכול להיות חתרני בפריים טיים, אבל... אבל גם מועדון לילה, שאלתי את השאלה הזאת לסוף, אבל הרמת לי להנחתה. כן, בוא נדבר על ביקורות. לא, לא, לא ביקורות, חכה. נדבר על זה אחר כך. אוקיי. בחומוס, בקפיטריה. דילה סנדרסון. מה הייתה? בשביל מה? לא יפה, לא יפה. לא, תקשיבי, דינה, אני מאוד אוהב אותה ואני מאוד מעריך אותה, אני חושב שהיא עשתה דרך, הייתנו רק 8 תוכניות, היא עשתה דרך לא קל להיות שם בגובה הרעיות הזה של הטסטוסטרון הזה, וכל הדברים. והיא, בהתחלה היה קצת יותר קשה, אחר כך פחות, היא שחקנית. מאוד מוכשרת, ואני מאוד אוהב אותה, והיא בעיניי עשתה עבודה יפה בעונה הזאת. בסדר, אז היא לא קטורזה, אבל יש מעט שהם קטורזה. נכון, אבל אני רוצה להגיד שאני גם כיוונתי למשהו קצת אחר. זה שהיא לא הצחיקה אותי, אני מודע, אבל לדעתי זה המון שיקולי עריכה. בפרומו אם היא לא הייתה בכלל, כאילו העלמתם אותה. שו. גם בחיתוכים של הפינפונג הזה בין המשתתפים, זה היה 90% הטסטוסטרון, והיא הבליחה ככה עם בדיחה כזאת. ככה לסמן ויה להעלה תהנה הזה. תראי, עשינו כל מה שיכולנו כדי להעלים אותה. ולא הייתה ברירה. לא, ברור לך שהכנסנו את מה שטוב. אוקיי. אנחנו מצלמים בדרך כלל, במועדון לילה, אנחנו מצלמים משהו כמו 4 שעות, 3.5 שעות, כדי להגיע לתוכנית של 55 דקות, 50 דקות הכי טובה שאנחנו יכולים. ואם יש בדיחה טובה, היא נכנסת. אוקיי. עכשיו, יש הרבה אנשים, ודינה היא לא היחידה, שבדיחות שלהם לא נכנסות בהרבה, okay. אין מה לעשות. כשאתה יושב בחדר עריכה, השיקולים שלך הם קרים מאוד. והשיקול, בין השאר, יש את השיקול של בוא נשמור על הפאנליסט, אבל זה לא השיקול הראשון. Okay. השיקול הראשון זה שתהיה תוכנית, שתזרום, שתעבוד, שתצחיק. הבנתי, ובעונה הבאה, מי יחליף אותם? אולי תהיה, מה את יודעת? לא, אתם שאני שואלת, אני לא יודעת, זה זה... את רוצה? אין מה. חוזה, איפה עורך דין של נציגי המוסד? שום בעיה, אם אני אשחרר אותי מכמה קורסים, הסטודנטים יקבלו עובר, הכל בסדר. משהו אחר שרציתי לשאול אותך, אני חוזרת לאח הגדול. כן. עונה 6. נכון, עונה 6, אני לא טועה. צוק איתן. מי סופר. שני 30 שנה, אנחנו כבר לא חושבים. צוק איתן. הדי ה... עונה מאוד מיוחדת. בדיוק, עונה דינמית מכל הסיבות. אני רוצה שתספר לנו על כל הסודות האלה מחדר העריכה. זאת אומרת, איך אנחנו מחליטים אם אנחנו עולים לשידור ביום שבו באמת חיילים מוגדרים כחללים, ואיך אנחנו, איך אתם, כן, עשיתי את זה, אנחנו, כבר מתמודדים עם סצנות שהן הזויות. ומבחינתי, כשראיתי את הסצנה הזו בבית, את הדרמה, אני אגלה לך כבר של מה זה היה, ש... המקעקע, ברח לשמו, אליאב, הודח, ונופר וזנית בבכי, סוף העולם, עכשיו זה כאן. אחד הרגעים הקשים של השנה האחרונה. כן. תראי, אומרים כל מיני דברים על ריאליטי, בעיניי, מה יפה? הרי אם היינו עכשיו עושים דרמה, כותבים דרמה, ומישהו היה בא עם תסריט כזה, אז מיד הם אומרים לו, תשמע, זה לא אמין. עכשיו, זה אמיתי, זה... הרי אף אחד לא אמר להם להתנהג ככה, נכון? זה מה שהם הרגישו באותו רגע. אז בסופו של דבר, בתוך כל המשחק הזה, זה רגע שהוא טרגי-קומי, אותנטי. פתטי. אם תרצי, סבבה. לא, מה שקרה בחוץ, כי מבחינת רגע ריאליטי מעולה. אוקיי. אבל מבחינת הקונטרסט למציאות שאנשים חוו בעולם האמיתי, זה קונטרסט מאוד מאוד משמעותי. עכשיו תגידי לי, את, מה עדיף? אוקיי? האם הנכון, אני זוכרת מה היה אז, היה לופ אינסופי של שידורי חדשות. וכל רסיס טיל שנפל איפשהו במדינה, קיבל סיכור וצילמו אותו מכל זווית אפשרית, וכולם שם כל השכונה ובכי והכל וזה, ואז ראו את זה שוב ושוב ושוב ושוב. ואז פתאום בא הדבר הזה. מה עדיף? אז התשובה היא, אני אענה, כי... בדיוק. התשובה היא מינונים. עכשיו, זה אסקפיזם. הרי ברור שזה, אין לזה שום קשר למציאות האיומה שכולנו, רובנו חווינו בתקופה ההיא, אבל יש גם ערך לאסקפיזם. אוקיי. זה שווה את זה? מה זה שווה? זה לא שמישהו שאל האם אתם רוצים... לא, ברור לי שלא, זה לא... זה היה או לשדר או לא לשדר. עכשיו, תוכל לעשות פה משאל.
האם היה נכון לשדר או לא נכון לשדר? השאלה לדעתי הגדולה יותר זה אם את העונה הזו היה צריך להמשיך או לעצור אותה כשכל מיני התחילה. לעצור או לא? לא. אבל הם עוד לא נולדו כשהיו... מה לא נולדו? זה היה שנה. שיקולים שלהם. בסדר, תיזהרו מישהו. אני זוכרת כל אחד ואחד. אני חושב שבאמת התשובה היא מינונים. כי ברור שאם זה מה שהיו רואים 24 שעות, אז אוי ובוי. אבל בערוץ 2, או בכלל בשידורי הברודקאסט, ערוץ 2, 1, 10, ששידרו כל הזמן באמת חדשות, זה גם מכניס את האנשים לסטרס. ופתאום בא הדבר הזה, אז זה בסופו של דבר מאזן. והאיזון יש לו ערך, והאסקפיזם יש לו ערך. אוקיי. ובאמת, אגב, איזון מהאח הגדול והמציאות, אני עוברת אליך, האח הגדול, מאוד אונליין, תרגל המזל, ומצד שני, בסוף 2014 הייתה תוכנית ברוורס. ואני רוצה רגע לצטט את המשפט קטן, ראיינת בתוכנית הראשונה, אם אני לא טועה, את מוטי קירשנבוים. ואז הוא אמר לך משפט, לטעמי מאוד יפה, שבשבילך להנחות ריאליטי זו בריחה. ואתה עונה לו, ואתה אומר לו, יכול להיות. זה באמת בריחה לשם. אני לא רק עונה לו ואומר לו, יכול להיות. השארת? אני גם עורך את זה ומכניס את זה. בדיוק, לא רע, לא. מבינה? כן. ואז את באה ואומרת לי, אתה עונה. יכול להיות. אכן, ורבלי כמו שקיביתי שתהיה. יכול להיות. אולי תפורט עוד. מה, אם ראיתי איזה בריחה? תראי, אני מנסה לעניין את עצמי כמה שיותר, וזה לא פשוט בטלוויזיה מסחרית, כי טלוויזיה מסחרית זה מה שאני עושה, וטלוויזיה מסחרית היא בדרך כלל אוהבת לחזור על המוכר, ופחות אוהבת שינויים אם לא צריך. ואני מנסה לעניין את עצמי, אז כשאני עושה האח הגדול, אני גם עושה את זה רוורס, וכשאני עושה מועדון לילה, אני גם עושה איפה צדקנו, שאתם אולי לא יודעים אולי הייתה תוכנית כזאת ששודרה אי שם באישון ליין. אני מנסה לאזן, אני מנסה לעשות דברים שגם יאזנו את ה... ויאפשרו לי להראות פנים שונים שלי, וגם שיעניינו אותי. כי תראו, לעשות האח הגדול זה לעשות את התוכנית הכי גדולה, הכי מסובכת בז'אנר הזה, כי בשידור חי מאות אנשים עובדים על הדבר הזה, יש רגעים שם שאתה... בטח בשנה, בעונה האחרונה, אבל רגעים שפתאום קורה איזה משהו ואתה בלייב צריך להגיב אליו, וזה מעניין לעשות את הדבר הכי, הכי גדול בטלוויזיה, והכי מושקע והכי, לפחות בכלל הזכיינית, זה הדבר הכי מרכזי ש... ומצד שני, אני גם עושה את תוכניות די נדחות ואין לי בעיה, אני לפני שנה עשיתי ליעקב אילון פינה בתוכנית ששודרה בלילה, פינה של 5 דקות מנערות כאלה על סדר, על ענייני היום, כי זה עניין אותי. בא לי לעשות את זה, אין פה עניינים של אגו בכלל. מה שמעניין ומתאים לי אני אעשה. אוקיי, באמת אגב, אגו, מה קרה לך ולאבו גלעד בדרך? התחלתם, אולי תספר להם קצת בעצם. לא נולדו. לא, בדיוק, שיעור היסטוריה. תספר לנו קצת באמת על מה יש, מה זה עשה, וגם הקשר הדי סימביוטי הזה שהיה לך עם אבו. מה זה עשה? מה יש הייתה תוכנית רדיו שהתחילה כמין שעה הומוריסטית ב3:00 PM בגלי צהל, ומהר מאוד פינינו את כל הדברים שהם לא יצירה עצמית, מערכונים של הגשש החיוור וזה לא היו יותר, והתחלנו לכתוב דברים בעצמנו, ונהיה שם עולם של דמויות שדיברו אחת עם השנייה והיו ביניהם... והייתה, אני לא רוצה להגיד סאטירה, כי זו מילה כבדה, אבל היו אלמנטים סאטירים שם, שזה קצת מוזר, כי אנחנו רואים שנות ה-80, שלום הגליל, חוסר אהדה ופתיחות לדברים שהם ככה. ועשינו את זה עכשיו, הפרטנר שלי היה אברי, באיזשהו שלב קצת רבנו. את התאונה האחרונה עשיתי בלעדיו, אחר כך השלמנו. ועשינו עולם מהר, ואחר כך שוב רבנו, אחר כך השלמנו, והיום נולדה לו ילדה, התקשרתי להגיד לו מזל טוב, עשינו לפני חודש איזה מערכון ביחד לבמאי של העולם הערב הראשון, אבי כהן, שהיו בן 70, משהו פנימי, והכל טוב. אנחנו אנשים קצת שונים, אברי ואני. ופעם זה היה מגיע לאימותים לפעמים, היום אני מכבד את מי שהוא, ואני מקווה שהוא מכבד את מי שאני. אוקיי, בסדר, אני אעצור את הדיון ככה פה בינינו, ואני אפתח את זה לשאלות מהקהל. רוצים לשאול שאלות? לא. פה יש. מה נשמע?
יש איזו תחושה שבאף הגדול אתם אף פעם לא עובד לאקסטרים, כמו באמת טשטושי חזה, או זה שאם אתה מסתכל על אח גדול בחול, אתה רואה הרבה יותר מין או דברים כאלה. השאלה אם אתם עונים את זה מעצמכם, או שזה רק בגלל עניין רגולטורי, או פחד מאיך שהקהל מגיב. אני יכול לענות ולהסתכל לשם? בוודאי, אני יכול לענות ולהסתכל. למרות שהוא שאל, אז לא נעים, אז אני מדי פעם אסתכל עליך. אני אדם בעל 70 פרצופים. מה? תראו, האח הגדול זה נשק רב עוצמה בטלוויזיה, מסחרית. וכמו כל נשק, השאלה מה אתה עושה איתו, ואיפה הגבולות, וכמה אתה משתמש בו, ועכשיו... היה לנו דיונים מאוד עמוקים לפני שהתחיל האח הגדול, והיה ברור, או לפחות היו גבולות שהצבנו לעצמנו, שקשת, זה לא קשור לרגולציה בכלל, עדיין לא, למרות שבסוף גם תמיד הרגולציה מתערבת, אבל היה ברור שיוצבו גבולות של איך האח הגדול, למרות שהוא רב עוצמה ולמרות שהוא יכול מהר מאוד להגיע למקומות האלה, איך הוא יהיה בישראל. ובגלל שהאח הגדול הוא בערוץ, לא בערוץ כבלים נידח, אלא בערוץ ברודקאסט שכולם רואים בתשע בערב, אז הגבולות הם כאלה, יש קוד אתי, יש קוד אתי, אין עירום, אין חדירה, לא יצלמו אותם אף פעם בשירותים, לא יביחו אותם ברמות רק כדי להשפיל אותם ברמות של גוף, חפיפה ודברים כאלה. אם מישהו היה מישהו שהיה לו כאב שיניים נורא וזה, לא יעשו עליו קלוזר, כל מיני דברים שקבלנו לעצמנו, זה לא בפורמט, זה לא ברגולציה, אבל אלה הגבולות שקשת כזכנית בערוץ 2 הציבה לעצמה בדבר הזה, ואני מאוד שמח שזה ככה דרך אגב. אני חושב שבאותה מידה, האח הגדול יכול היה להיות בערוץ כבלים נידח, לא שהוא היה יכול כי לערוץ כבלים נידח לא היה את הכסף לעשות את זה, אבל הוא יכול היה להיות, תיאורטית, ואז יכול להיות שהערוץ הזה היה מרשה לעצמו הרבה יותר. דרך אגב, באנגליה, הרבה שנים האח הגדול שודר בצ'אנל 4, שדרך אגב, צ'אנל 4 זה דוגמה, הרבה פעמים שרוצים להגיד טלוויזיה בריטית, יצירתית וזה, הם אומרים צ'אנל 4, אז צ'אנל 4 צריך לזכור גם שידר את האח הגדול הרבה מאוד שנים, באיזשהו שלב הוא ויתר עליו, ואז צ'אנל 5 חטפו אותו, ובאמת בצ'אנל 5 הם מאוד לקחו את זה יותר, צ'אנל 5 ערוץ יותר קטן, שמנסה להרים את הראש מעל המים ולהרוויח, אז צ'אנל 5 לקחו את זה ליותר אקסטרים, וגם שם יש גבולות. אוקיי, עוד שאלה? כן. בקשר לעונה האחרונה של האח הגדול, לקחתם קו לקראת העונה לקדם טבעונות? יש לכם קווים לפעמים שאתם לוקחים ואתם עורכים אותם כאילו בעניין של קידום הנושא? לא, הדבר היחיד הוא שיהיה מעניין. שיהיה מעניין. עכשיו, יכול להיות שאם ספציפית על גלבוע, לא הייתה מעניינת, זו הייתה דמות פלקטית נטו רק של הטבעונות. לדעתי היא הגיעה בסוף למרות הטבעונות, לא בזכות הטבעונות. זאת אומרת, הטבעונות היה זה דגל, אבל בסופו של דבר התגלה שם בן אדם. עכשיו, זה לא שיושבים ואומרים, אוקיי, בוא נמציא אג'נדה, טבעונות, נלך על זה. לא. רואים מי האנשים, רואים מה כל אחד מביא איתו, ומנסים פחות או יותר להבין לאן העונה הזאת הולכת. עכשיו, האח הגדול, למה היא מעניינת יותר מתוכניות, נגיד, ריאליטי אחרות, בז'אנר שלה? כי נגיד הישרדות זו תוכנית שמצולמת על אי, או איפשהו, בעולם, מצלמים, חודש או כמה זמן שמצלמים, ואז עורכים. כשאתה עורך, אתה כבר יודע מי הגיע לסוף, אתה כבר יכול לספר את הסיפור אחורנית, כי אתה כבר יודע מי פחות או יותר יהיו הדיבורים שלך, אתה לא יודע מי זכה, כי את הסוף הם עושים בארץ, אבל... עכשיו, הרבה מאוד מהתוכניות האלה, העריכה מגיעה בסוף. האח הגדול היא כמעט היחידה שהיא ongoing, זאת אומרת, זה קורה, בדרך כלל מה שאתם רואים קרה יום קודם, יומיים קודם, לפני שלושה ימים, מקסימום לפני שבוע. עוד לא ברור הנרטיב, אתה עוד, העורך לפעמים תוך כדי מבין שזה הולך לכיוון מסוים, ופתאום מישהו שהיה מאוד מאוד אפורי הפך להיות גיבור, ואז הדגשים משתנים. והכלל היחיד הוא שיהיה מעניין. אין שום אג'נדה, אין שום... לא באים ואומרים, אוקיי, בוא עכשיו ננסה להחביר לצופים מסר מסוים. לא. אבל באמת בעניין הזה של מעניין, עוד בטעת שאני חוזרת אליכם, זה לא הגבול הביזר? זאת אומרת, אם אני בן אדם נורמטיבי, לא יקחו אותי לאח הגדול, אם אני לא גמד, פיסח, עיוור עם איזשהו סיפור חיים קשה,
אם זה כולם ביחד מעולה התקבלתי בלי אודישן, אבל אם אני אחד מהם... אז תסתכלי על העונה האחרונה, לא היה אף גמד פיסח עיוור. לא היה? לא היה. די. לא היה. אני חושב שלקחת בן אדם שהוא מגמגם, או לקחת בן אדם שהוא חירש, ולהעביר אותו, תראו, מה זה אחד הדבר? אחד הדבר זה משחק, בסופו של דבר. בוא... זה ניסוי, זה לא ניסוי. מה זה ניסוי? זה משחק. זה משחק טלוויזיה, שהוא לא ניסוי אקדמי וזה... לא, לא, זה משחק שבו לוקחים אנשים, אומרים להם, תסתדרו ביחד. ומנסים לקחת אנשים, הרי אם ניקח קבוצה הומוגנית, זה לא יהיה מעניין. מנסים לקחת אנשים שהם שונים. מנסים לקחת אנשים שיהיה מעניין לראות איך הם, איך הם משתלבים בחברה. נגיד, לקחת בן אדם חירש או מגמגם, שרוצה לבוא, הרי אף אחד לא מכריח אותם, ולתת לו להתמודד, שרוצה להתמודד עם הקשיים שלו ועם בתוך חברה רגילה. זה מעניין גם לו, גם לאנשים שם, ובעיקר לאנשים בבית. ואני חושב ש... על הדרך, שוב, אני לא מתאמן, זה טלוויזיה מסחרית, וזה רייטינג וזה, אבל עדיין, אני חושב שאחרי שארז דרזנר, נגיד, היה בחור חירש, הגיע כמעט עד לסוף, אני חושב שהיחס לחירשים, או אחרי שאיתי, שהיה מגמגם, היה בפנים, ויצאה, הרי בהתחלה יש את ה... יצאה אישיות שלהם, כי בהתחלה יש את הסטיגמה, את הקלישה, הוא גמד, הוא מגמגם, הוא חירש. אחרי זה אתה מגלה שיש שם בן אדם, וזה בעצם המטרה. המטרה היא מטרה, אין מטרה, אבל החוכמה היא שמהר מאוד יורדת הקלישה ומתגלה הבן אדם, ואם יש ערך לדבר הזה, אז זה. וקרה שהכנסת מישהו לאח הגדול והצערתם עליו? ברור. כמו המיילים למשל, עם הפרובוקציות? ולכן גם עשינו מה שעשינו, והוצאנו אותם באמצע. כן, שניהם. שוב, בגלל שהתוכנית היא תוכנית שקורית בזמן אמת, אתה לא יכול לדעת, אתה יכול להעריך. אז אתה אומר, אני מכניס אותו, הוא קצת... קיצוני, אבל נאזן אותו, נשלוט עליו. לפעמים זה יוצא משליפות. הכנסתם אבא ובן, שהיה ברור ששניהם ככה יבינו אחת השני קצת, לא? לא, אבל גם היה אבא ובת בעונה הראשונה, והיו אחיות וזה, זה לא... זה שהם אבא ובן זה לא מה שמשנה. מה שמשנה זה שבגלל שהם את זה יצא משליטה. עכשיו, אני אגיד לכם סוד. יכול להיות שמקום אחר, אגב אקסטרים, היו המשיקים מחככים את ידם בידיהם בענאה והם אומרים, מעולה, יאללה, כסח. באיזשהו שלב, אתה, שוב, יש אחריות לברודקאסטר בישראל, ערוץ 2 פריים טיים. אתה אומר, זה לא יכול להימשך, זאת גזענות, זאת אלימות מילולית, זה לא יכול להימשך. ולמרות שאתה יוצא לא טוב, זו תקלה של ההפקה שמישהו שהיא מכניסה יוצא, אתה עושה את הפעולה הזאת ומוציא אותו החוץ. אוקיי, ועשינו את זה גם עם האבא וגם עם עודן. זה היה משהו שנקשרתם אליו, נגיד אתה או אסי, באופן יוצא דופן, שיכול להגיד שהוא נורא נגע לך ללב ככה. אחר כך אתה בקשר איתו, או שאתה אומר, תוכנית, היא נגמרת קאט, אני לא שומר איתם על קשר. אני לא בקשר כמעט עם אף אחד. את יודעת, אני פוגש אותם פה, שם, שלום, שלום. אבל במהלך העונה בוודאי שאתה פתאום נורא מסמפת מישהו. זה קורה. מי הסמפתיה האחרונה שלך? אני חושב שבעונה האחרונה, אני חושב ש... לא נגיד בעונה שלפניה, אני חושב שטעוניה בגלל מה שהיא עברה. היא לא הייתה טיפוס קל, היא לא בן אדם קל. אבל אני מאוד חיבבתי אותה בגלל ה... אני חושב שהיא צריכה קצת להודות למיילים. כי בגלל שהם היו מה שהם, אז... מה שהיא הייתה התעודדת. חיבבו אותה מאוד, כן. אז אתה רואה מישהו שלא קל לו, אז אתה מיד חשבה ומרציה. אוקיי, שאלה, כן. היי, יש את המשפט הזה שאומר, כאילו, stop making stupid people famous. וזה נראה כאילו בזמן האחרון, בשביל להיות מפורסם, אתה פשוט צריך, כאילו, זה הכי קל להיכנס לריאליטי, כי אני אתן לך נגיד, ג'קי, שאין, כאילו, חוץ מההומור הכביכול ישראלי המאוד רדוד הזה, אין בו, או קוטי למשל, שכאילו עכשיו הוא פאנליסט, וכאילו אין איזה משהו באמת תוכן יותר מדי כאילו בבן אדם, שכל בן אדם פה יכול כאילו להגיד, בוא נה, בן אדם הזה סופר מעניין. כאילו, אם עכשיו נגיד לצורך העניין, בא בן אדם עם איזה רעיון מטורף לאיזה משהו, כאילו הדרך, אתה פשוט ממליץ לו פשוט להיכנס לתוכנית ריאליטי ולנסות את מזלו משם, או... שיש אפשרות בכלל להיכנס לתעשייה הזאת, היא גם לא דרך ריאליטי, כי כרגע זה פשוט לא נראה ככה. לא, ברור שהתעשייה, לא תעשיית הטלוויזיה, ברור שבטלוויזיה ריאליטי זה ז'אנר אחד, הוא עדיין לא חזות הכל, הוא עדיין לא השתלט על הכל, להפך הוא אפילו קצת נסוג בשנים האחרונות,
אתה יודע, הייתה תקופה שהכוכבים היו כולם אנשי אקדמיה וסופרים ומשוררים. אני אומר, זה לא בציניות. הייתה תקופה כזאת, בעיקר שהיה ערוץ אחד ולא הייתה אלטרנטיבה. וגם בכל העולם. תראה, התופעה שאת מדברת עליה היא תופעה עולמית בחברה המערבית. היא הרבה יותר גדולה מהאח הגדול. מקים קרדשיין ועד כל מיני... זו תופעה. עכשיו, את יודעת מה, גם כשאני הייתי ילד, אז היו ילדים שהיו מכניסים פוסטרים של קלפים של כדורגלנים ופוסטרים של כל מיני דוגמניות, אז גם אני יכולה להגיד, אז מה, למה לא לוקחים את פרופסור מיכאל הר סגור ז"ל ושמים פוסטר שלו? ככה זה, זה הנוער. אני חושב שוב, לא צריך לתת לזה יותר ממה שזה. זהו משחק. ויש תופעה בחברה המערבית של אנשים שמבליחים. מי שיש לו כישרון נשאר. ואם ציינת את ג'קי, אז ג'קי היה מאוד נחמד בעונה שלו. אבל לא רואים אותו מאז כל כך, כי הוא כנראה נתן את מה שהיה לו לתת. זהו. גרינר למשל, ש... איפה את רואה אותה? בפרסומות, היא מגיעה להשקות, דברים. אז הנה, מה נחשב? זה יותר. מה אכפת לך שהיא בפרסומות? לא, לא. מישהו חושב שהיא צריכה להיות בפרסומת, שלא שתהיה בפרסומת שלו. לא, לא. אנחנו נעצור את זה כאן, יש לנו שאלה מרון קופמן. כן. אהלן. אנחנו רואים שמועמדים שההפקה חפיצה בעיקרם ורוצה להשאיר אותם, מקבלים יותר זמן מסך, מראים אותם יותר טוב. עד כמה אתם מעורבים בזה? קודם כל, העריכה, והעריכה יש בכל תחום. הדבר הזה קורה 7 ימים בשבוע, 24 שעות, ואתה חייב לקחת את כל החומר הזה ולערוך. עכשיו, מה אתה תפסים? אתה תפסים את מה שמעניין. הייתה, למשל, אני לא יודע אם אתם זוכרים, הייתה בחורה בשם מירב בטיטו, שאני מאוד חיבבתי. היא הייתה עיתונאית, הייתה באח הגדול. והיא באה אחר כך ואמרה לי, תשמע, אני ישבתי שם וישבתי עם החבר'ה ועשיתי להם כל יום שיעור תנ"ך. למה לא שידרתם את זה? התשובה היא לא שידרנו את זה, כי כנראה זה לא היה מספיק מעניין. עכשיו, לא אני בוחר את הקטעים, אבל במקרה הזה אני יכול לעמוד מאחורי מי שבחר ולהגיד, כנראה שזה לא היה מספיק מעניין. זאת אומרת, לא רק יורם, אתם מעורבים, אתה ואסי, וההפקה עצמה וקשת, להשאיר מועמד. אני יכול למנות לך הרבה מאוד סיבות, כמו אלירה שאמרו אולי יש לו עתיד בתחום, למשל, סתם עולה לי בראש. אבל אתה רואה שיש עריכה מגמתית, לפחות לא בשידור החי, בדיליי, אבל בתוכניות שמשודרות. בעצם שודרות אתה בוחר משהו מעניין, אתה לא תשדר משהו שהוא, אתה לא יכול להיות מאוזן, אתה תשדר משהו מעניין. בוא נשאל את זה אחרת, הדיחו מישהו שרציתם שהוא לא יודח? בוודאי, בזמן. בדרך כלל, כמעט כל עונה, בהתחלה מדיחים אנשים ש... לא בהתחלה, בשלבים, בוא נאמר, שמגיעים לשביעייה האחרונה. מי הדיחו שלא רציתם? תשמע, ארז ודרזנר, הזכרתי אותו קודם. אז בעונה שלישית הוא היה, או שנייה, הוא דמות מעולה, הוא דמות פנטסטית, הוא הודח רגע לפני הסוף. פרידה הודחה רגע לפני הסוף, למרות שהייתה יכולה להיות מעולה בגמר. אין שליטה בדברים. אתה יודע, המקסימום שאתה יכול לעשות זה לתת לו עוד 2-3 דקות, אבל זה בניואנסים. וההפקה, בסופו של דבר, מה האינטרס של ההפקה? שיהיה מעניין, שימשיך להיות מעניין ושיבואו לראות, נכון? אז זהו. תודה. ומה עושים אותו? סליחה שהכזבת. השפיל ראש והלך. אבל מה עושים אותו כשהבמאי מתחיל להיות מעורב? כמו למשל יורם זף שעבר לפרונט אחרי שהוא אמר לדן ארון את מה שלא היו אמורים לשמוע. הוא לא אמר לדן ארון. סליחה, אמר בקונטרול. הוא לא אמר לדן ארון, ולדעתי, טוב, האח הגדול בכלל מושך אש, אני גם שם לב של כל, מכל מפעלותיי אנחנו מדברים על האח הגדול, זה בסדר, אין חייב. לא, לא, חכם, יד נמשיך הלאה. אבל מה שקרה ליורם זה תקלה שלא הייתה צריכה לקרות, אבל בואו גם לא נגזים במה שקרה שם. הוא אמר לסאונדמן איזה משפט שבטעות דלף לאיזה פיד צדדי באינטרנט, וכמובן שמישהו ישר לקח והקליט את זה ושם את זה, ואוי ואבוי איך מדברים לאנשים. בסדר. אני לא חושב שזה בסדר, אבל אני גם לא חושב שזה... וקיבלת תוכנית בוקר. קיבלת תוכנית בוקר. רק עשיתי לבדר.
אוקיי, עוד שאלות. וואו, פתאום, איזה אגיד, שאלה ראשונה. שלום. לי השאלה, אבל לא במשחק ושנצמדים המון גם לקטע האתי וכו'. מה ההתייחסות שלך לפרשה של הכדורים הפסיכיאטרים שנחשפה אחרי העונה השנייה עם סער? הוא גם קיבל פיצוי של כמה מיליונים ובסוף זה הוכח כמשהו. הוא קיבל זה חדק, אני לא... הוא קיבל את הפיצוי הכי, נראה לי, הכי גדול שיש בתולדות הטלוויזיה על תביעה כזאת. והוכח גם שכן היו כדורים פסיכיאטרים והייתה התערבות של ההפקה, ושזה לא משהו כל כך ניטרלי. רגע, יובלת פה כמה דברים. לא. ההפקה לקחה גוף גורם מקצועי, פסיכיאטר, רב מוניטין, בשם אילן רבינוביץ', ואמרה לו, אתה תפקידך להיות אחראי על הפן הזה, על הצד הנפשי של המתמודדים. האיש קיבל החלטות שקיבל, וההפקה עמדה מאחורי הגורם המקצועי. הגורם המקצועי הזה לא עובד יותר. והקוד האתי מאוד מאוד החמיר מאז שהגורם המקצועי הזה לא עובד יותר. ומה ההתנהלות היום בנושא הזה? ההתנהלות היום יש... זה מפקח על זה, והוא מפקח על זה, ועושים הכל שמה שהיה שם, שהיה די בהתחלה, והיה באמת בסוג של... באמת תמימות, לא יקרה יותר. אוקיי. כן, מחוץ הרוח. היי, אני נדע שמי. פעם כך התחיל לדבר על אח הגדול, תזכה, מעניין אותי לדעת מה קורה בחיים של הכוכבים. מתי בעצם התחלת להגיש את הסטאס, מה שנקרא? ברגע שידעת איך קוראים לי, אז אנחנו... לא, ברצל, כאילו הכוכב, ברצל. אני אגיד לך מה, אני אצטרך בדיוק את הרגע, כי היה הרגע כזה. יש את הרגע הזה שנופל האסימון. הייתי ערב בן תולי עד גיל 3, ואז החליט להתקשר. אבל אני אגיד לך, היה רגע כזה. אני בקיץ... לא להיבהל, בקיץ 90, זה פחות או יותר התחלתי בטלוויזיה, עשיתי איזה משהו בחינוכית שקראו לו רואים 6-6. זה היה שידור חי, פעם בשבוע, 3 שעות, ועשיתי את זה, זה היה בקיץ ההוא, ואז... וזה ראיתי ברדיו, אבל ברדיו לא מזהים אותך, שזה טוב. אחר כך, אחרי הקיץ הזה, הגיע יום כיפור אחד, ויום כיפור אני אוהב הרבה פעמים ללכת לעשות הליכות כאלה ברחוב, תראה כזה הכל. ואז הגעתי, אתם מכירים את הצמתים האלה, שיש שם המון חבר'ה שמתגודדים, ואז הלכתי, וראיתי את הצומת, והלכתי ישר לתוך הצומת, ואז מישהו צעק, הנה ארז טל! פעם ראשונה בחיי שזה היה, ואז פתאום היה מין... כזה. ואז הבנתי שמשהו השתנה, אחרי הקיץ ההוא של ההורים 6-6. ומאז אני יודע לא להיכנס לצמתים ביום כיפור. זה סתם שזה גרם אחד אחד להרגיש יותר ביטחון, או... זה היה מאוד מוזר. בהתחלה. אחר כך זה כמובן החמיר, אחר כך זה הבהיל, עברתי את כל קשת ה... יש לבין. כן, כן, אני אדבר איתו. כן, כן. אני יודע שפיתחת את הקונספט של הכספת, תוסיף שואל איך עלית על הנוסחה הזאת. איך עשית כאילו משהו שהוא כאילו פורמט שהוא רק שלך, שאתה פיתחת אותו ומחרת אותו? כל הרבה שלי היו עוד אנשים שעבדו איתי על זה, אבל הכספת זה מעניין איך זה נוצר, כי אז עוד אף אחד לא חשב שיש לנו פה פורמטים לחול. אורי שנער אז היה מנכ״ל קשת, הוא בא אליי ואמר לי, אנחנו צריכים משהו לקיץ, יש לך איזה רעיון, משהו לתוכנית קיץ. זה היה בנובמבר 99. ו... כן. לא נולד. לא נולד, כן. אז הוא רצה משהו לקיץ. ואז התחלנו לחשוב, הצוות שעשה זה רק בישראל, לא משנה, הצוות שעבד איתי, נסענו לחשוב מה לקיץ. ואז בדיוק המיליונר עבד בעולם מאוד חזק. והייתה לי תחושה במיליונר, מי שמכיר את השעשועון, אני רוצה מיליונר, שהוא מצד אחד שעשועון טוב, מצד שני יש בו משהו כבד ואיטי נורא ו... קצת של פעם, ואמרנו אפשר לעשות את זה הרבה יותר מהיר, עם פריצות חיות, עם קצב, עם שעון שהולך לאחור. וחזרתי לירושלים ואמרתי לו, למה לקיץ? בוא נעשה משהו, יש לנו רעיון, אבל זה לא לקיץ, זה משהו שצריך להיות יותר גדול מהקיץ, פחת השקעה, אבל זה יהיה שווה. אז הוא אמר מה, ועשינו להם פרזנטציה של הדבר הזה. הדעות היו... בסך הכל אוהדות, אבל היו להם כל מיני הערות ושלחו אותנו לעבוד שוב, עשינו עוד פרזנטציה,
בפסח 2000 עשינו פיילוט ראשון, מאז עשינו עוד 5, ולמזלנו הרב, באמת אז עוד לא היה שום, לא הייתה שום חשיבה בכלל למחירת פורמטים, אבל אני עשיתי גלגל המזל לפני זה, אז הכרתי אנשים בטינגוולד, שזו החברה שמפיצה גלגל המזל ועוד הרבה פורמטים, ובקשת הכירו, ואז כשעשינו את הפיילוט השלישי, אז בדיוק אחד מהם מקינגוולד היה בארץ, ואמרנו לו, בוא, אנחנו רוצים לראות לך משהו, תגיד מה דעתך, והוא ראה את הפיילוט של הכספת, ואז הוא מסתכל עליי ואומר לי, את כבר רשת התחילה לשדר את מי רוצה להיות מיליונר בארץ, בגרסה בעברית, אז הוא מסתכל עליי ואומר לי, איך אתה חושב זה יעשה לעומת מי רוצה להיות מיליונר? אז אני בשחצנות באמת בלתי נסבלת, אמרתי לו, אנחנו נעבור אותם תוך חודש. אז הוא אמר, כן, אתה חושב? אמרתי לו, כן. אז הוא אמר, טוב, אז תשלחו לי את הנתוני רייטינג. ולמזל, באמת, היה פה המון מזל והמון זה, אז עברנו אותם אחרי שבועיים, ושלחנו לו את הנתונים, ואז הוא אמר, טוב, מעניין בו, והם הציעו לקנות את הזכויות להפיץ את זה. כשעד אז באמת אף אחד לא חשב על המסלול הזה של, שבכלל אפשר לקחת פורמט מישראל, זה כמו למכור קרח לאסקימוסים, ועשינו את זה, ובאמת הם מכרו את זה, נתנו להם זכויות למכור את זה, ומכרו את זה ל-17 מדינות, ואתם מכירים את כל ההגדות האלה עלי ארז, הוא עשיר, וזה, וזה. בדיוק, באמת ירד שהזמינות אלה לצורך. את זה, פה באמת זה היה מאוד משתלם, בכספת. דברים אחרים יש הרבה אגדות. אז אגב אגדות, ואם אתה כבר לא עושה כל כך הרבה כסף... לא, לא אמרת. אוקיי, אז בסדר. אבל הכספת הייתה משתלמת. הכספת הייתה כספת. פרזנטור קודם של בנק פועלים עבר לפוליטיקה. לא מדגדג לך, כל אהבת ההמונים וקהל ורייטינג שהתרגם לקולות בקלפי. לא. אוקיי. עוד שאלות? כן. שאלה קצת אישי. כל הפרשייה הזאת עם דודו טופז, הוא מתכנן הרי לתקוף גם אותך, איך הייתה מערכת יחסים ביניכם ואיך לקחת את זה אחרי מה שקרה? טוב, דודו טופז זה סיפור מעניין. אני הייתי מנהל התוכניות הראשון של קשת. בעצם כשקשת התחילה לשדר, כשערוץ 2 התחיל לשדר ב-93, אני הייתי מנהל התוכניות הראשון. דודו טופז אז לא היה בקשת, הייתה לו תוכנית בערוץ הראשון, והיה לו איזשהו חוזה עם תלעד, שהייתה אז אחיינית שלי גם, שידרה בערוץ 2, היה לו חוזה שהוא יצטרף מתישהו לתלעד פעם בחודש, שיעשה איזו תוכנית. ואני אז שכנעתי את אלכס גלעדי, שהיה מנכ"ל קשת, שאנחנו חייבים את דודו טופז. כי הוא כרגע הכי נכון, הכי מתאים לטלוויזיה מסחרית, יותר מכל מה שאנחנו יכולים להביא. ונתנו הצעה לדודו טופז, ודודו טופז הגיע לקשת, עם כל מה שהוא, עשה תוצאות מאוד יפות בקשת. אני, כשהייתי מנהל תוכניות, הכלל היה, דודו טופז הוא לא בשידור חי, והוא מקליט יום קודם, ויש מישהו ממחלקת תוכניות שרואה, נמצא בזמן הקלטת התוכנית, רואה את התוכנית הארוכה, מאשר אותה לשידור, כי ידענו שדודו, יש לו רגעים שהוא קצת מאבד כיוון. והיו פעמים שברגע האחרון ערכנו קטעים החוצה. וזאת הייתה השנה הראשונה של דודו טופז, ואז אני התפטרתי מתפקידי כמנהל התוכניות. ובמקביל דודו ביקש להיות בשידור חי. עכשיו, כשהוא ביקש גם קודם, אני לא הסכמתי. משהו כמו חצי שנה אחרי שכבר לא הייתי מנהל תוכניות, דודו עבר לשדר בשידור חי. וכל הסיפורים עליו, מי שעקב, שהוא נשך את נעיב, הוא עשה את זה, כל הדברים האלה קרו בשידור חי. עכשיו, כמובן שזה גם העלה רייטינג, כי אתה רואה משהו כמו שיותר משליטה, זה מעניין. ופליטות פה כאלה ואחרות וכו'. אני עוד כבר לא הייתי אחראי ולא הייתי בסיפור, אבל מדי פעם, שלום, שלום וככה, באיזשהו שלב העליתי תוכנית שקראו לה העולם המופלא, שקצת נעימה על דודו, אני חושב, כי היא קצת הייתה בז'אנר שלו, ובעונה הראשונה עברנו אותו ברייטינג, וזה מאוד עצבן אותו. אבל עדיין שלום, שלום, וככה, וסדר, וזה. ואז הוא באיזשהו שלב קשת הפסיקה, אמרה לה שהיא לא זקוקה יותר לשירותה, והוא עבר לערוץ 10, וקרה מה שקרה שם עם ה... ואז הוא גם ערוץ 10 לו, ורשת, ובאיזשהו שלב הוא
אף אחד לא. ואז הוא נכנס ללוק שהוא נכנס אליו, ויום בהיר אחד שמענו שהרביצו לאבי ניר, והרביצו לבועז בן ציון, והרביצו פה. ומישהו אמר לי, אני חושב שזה אותו פעם, אז אמרתי לו, מה? בסדר, הוא משוגע, אבל אין סיכוי. מה פתאום? לא רק כדי כך. וחודש אחרי זה ביקשו ממני להתייצב במשטרה לעדות, ואז הוא פותח שם הקצין את התיק ומוציא ניירות, ואני רואה תמונה של הבית שלי וכל מיני דברים, ואז הוא אומר לי, אתה יודע שהוא שילם כסף כדי שיבואו אליך להרביץ לך. ואני הייתי בשוק מוחלט. זהו, למה? סיפור עצוב בסופו של דבר, אני מניח שזה סוג של, לא יודע, מחלת נפש או חומרים כימיים כאלה ואחרים. הוא היה איש מאוד מוכשר דודו, אבל כנראה לא מאוד מאוזן. יש חזק בטלוויזיה, אתה לא מפחד שמקרים כאלה יכולים לחזור, אנשים שיכולים להתנקם בך או שמקנים בך? אני גם לא מבין עד היום למה באמת, חוץ מהסיפוק של להעיף לי כפה, למה באמת הוא רצה להרביץ לי, אבל זה לא משהו שאתה יכול לעקוב אחרי ההיגיון שלו. חשבתי שתשאל משהו אחר, אם אתה לא פוחד שעוד אנשים יתחרפנו כמו זה מטופז. זה כבר יותר סביך. תראה, זה מקצוע מאוד מאוד נרקסיסטי והוא מאוד מאוד אכזרי. עכשיו, אנשים שהם לא מבינים שיום בהיר אחד זה נגמר, בדיוק כמו כדורגלן שיום בהיר אחד כבר לא משחק כדורגל, או דוגמנית שיום בהיר אחד היא כבר לא יכולה להיות דוגמנית. אז גם בטלוויזיה, יום אחד זה נגמר, בטח אם אתה מתעסק בבידור. בחדשות אתה יכול להחזיק יותר. ואתה צריך להבין שיום אחד זה ייגמר, ולא יתעצבן מזה, ולא ישלוח אף אחד להרביץ. אוקיי, כן. שמי אדם, דיגיטלית. אני קורא לא מעט ראיונות איתך, וגם ברעיון הזה. וזה לעתים מרגיש שלפעמים יש איזשהו אג'נדה להוציא ממך סקופ, ארז טל מתנצל שהוא עושה ריאליטי. ואתה גם נגעת בזה בעצמך ואמרת, עשיתי עוד דברים ודווקא אני מושך יש מאח הגדול. אז השאלה שלי היא באמת, לפעמים זה לא מתסכל אותך שאתה תמיד נמצא במשבצת ההצטדקות על זה שאתה עושה ריאליטי בטלוויזיה שמוגדרת מסחרית לכל דבר ועניין, או שאתה אומר, זה חלק מהמקצוע שלהם, ואני פשוט משחק את המשחק של לענות את התשובות הנכונות, במקום להגיד להם, מה אתם עושים? תפנו לקהל, 30% רייטינג, לא משקר, אף אחד לא מצמיד את אקדח לראש לאנשים לראות את התוכנית הזאת. תפי שעוד פשוט איך אתה מרגיש בכסף. אלף, אם אני מצטדק, אז כנראה שאני טועה. זאת אומרת, אני לא מדבר טוב מספיק, כי אני לא צריך להצטדק. אבל... תראה, הם שואלים את השאלות, אני צריך לענות את התשובות. לפעמים זה משעמם, אבל בסדר, אבל עוברים הלאה. מה שאתה אומר זה, אתה יודע, יש מישהו שאומר לא צריך להתנצל, אז אני, תראה, אני כן בן אדם שכל הזמן מקיים עם עצמו דיאלוג פנימי, וכל בוקר, או לפחות כל כמה ימים, מסתכל על עצמו בראי, כדי לראות אם הוא, קודם כל, אני מרגיש טוב עם עצמי. דיברנו קודם או לא דיברנו קודם על ביקורות, יש המון ביקורות, כל דבר שעשיתי אי פעם בטלוויזיה קיבל ביקורות איומות ונוראות, חוץ מהכספת, הכל קיבל ביקורות איומות. עכשיו אתה באיזשהו שלב אומר לעצמך, טוב, אני חייב את זה, איך אני אתייחס לזה? אז אתה מפתח איזה מנגנון פנימי כזה, שאתה אומר, אוקיי, שקט, הוא צודק, יש פה משהו, או שזה הכל... עכשיו, אתם יודעים, היום כשמישהו כותב משהו, אז קודם כל צריך לדבר מה האג'נדה שלו, מאיפה הוא בא, למה, באיזו אכסניה הוא כותב את הדברים, איזה אינטרס יש לאכסניה וכו' וכו'. לפעמים הוא צודק. אז אם זו ביקורת מתלהמת אבל חסרת שחר, אז אחרי 10 דקות אתה עובר הלאה. ואם זו ביקורת, אתה אומר, בוא נעוד, צודק, הייתה אחר התוכנית אתמול איזה באסה, אז אתה מבואס חצי יום. ולגבי השאלות ששואלים, בסדר, האמת שהשאלות האלה קצת מיושנות, אבל הם שואלים, צריך לתת את התשובות.
אבל אתה אומר, בביקורת ככה, דחית את זה נורא בקלות, אבל קראתי משפטים שאמרו לך שהם נורא קשים, פושעי התרבות. שלח להם הבת שלך ברחוב, איזה אישה צחקת. כן, זה לא בעיתון, זה מישהי... לא, זה מישהי, אבל אתה יודע, לפעמים שאתה הולך... קודם כל, אל תצעק על בן אדם שהולך עם הבת שלו, כי הילדה נבהלת, חבל. זה בדיוק העניין. זה אפילו הרבה יותר משמעותי לדעתי, מאיזשהו צוקבק שאתה פשוט... זה באמת קרה הסיפור הזה, אבל תראי, מישהי צעקה לי ברחוב, זה כשהאח הגדול רק עלה, מישהי צעקה לי פושעי התרבות. מה אתה עושה עם אחת כזאת? עכשיו, הרי אז לא, אתה לא תצליח שלקיים את הדיון מעמיק ואקדמי באמצע סגירות רוטשילד על מהי תרבות בעיניי ומהי תרבות בעיניי והאם אני פושע או רק עבריין קל. ולא ה... אז אתה עובר הלאה. אבל תראי, כשאתה עושה משהו שכל כך הרבה אנשים צופים בו, אז גם כל אחד יש לו הערות. עכשיו, טלוויזיה זה תחום שכל אחד הוא מנהל תוכניות וכל אחד יודע מה צריך לעשות. כמעט כמו פוליטיקה, דרך אגב. אבל למשל משפט שאמרו, קיבלתם מכללה שלא נזכיר את שמה, כי זה מוסד מתחרה, קיבלת איזשהו פרס על מפעל חיים טלוויזיוני, ואחרי זה אחת הביקורות הייתה שבאמת על עשיית זבל טלוויזיוני לא צריך לקבל פרס, ואז היו מי שהגן עליך, שענו בעצם תשובה לאותו מבקר, וזה כן מקבל הד כזה גדול. אז כן, אחים, אני מיכל שם. כל מה שאני עושה, את יודעת, כשאתה חשוף ואתה עושה דברים שכולם רואים, אז יהיה לזה עד גדול, לא צריך להתרגש. זה לא מתרגש. הדבר היחיד הוא לבדוק האם יש אמת חלקית, או אמת כלשהי, או אמת במה שהוא כותב. אם זה נכון, אז תבדוק את עצמך ותתקן. אם זה לא נכון, אז שים לך עם הדברים שלו לאן ש... תחשבו לבנק של הכספת, בסדר. לא קשור דרך אגב, זה לא קשור לכסף. אני לא אעשה דברים שהם רק מכניסים כסף והם לא מוסריים בעיניי או לא אתיים בעיניי, לא עושה את זה. אוקיי. עוד שאלות? כן. אני רציתי לשאול, תודה. איך זה עובד בתוכניות ריאליטי לגבי הצבעות? יש כאילו מישהו מפקח שכאילו זה הכל מכור כמו שתמיד טוענים? כל מכור, אנחנו יודעים מתחילת העונה מזוכה. יש חברה חיצונית שעושה את ההצבעות, שמרכזת אותן. יש עורכי דין ורואי חשבון שזה התפקיד שלהם, לבדוק שזה בסדר. בוודאי ובוודאי בגמר, ששם גם יש הרבה כסף. הכל מפוקח. ואלף זכוכיות מגדלת יש על הדבר הזה, כי ברור שכל מי ש... הרבה יותר דרך אגב מהקלפיות של כל מיני מפלגות. כי ברור שברגע שיש פה איזשהו זיוף, אז הזיוף הזה מיד. יהיו גורמים שידאגו מאוד מאוד להגדיל את הדבר הזה ולהפוך אותו לכותרת. אז הדבר הזה מאוד מפוקח, כדי שלא יהיה זיוף ולא תהיה כותרת כזאת. אוקיי, כן. קיבלת מפעל חיים טלוויזיוני, ומה סוד הקסם כאילו כדי להיכנס לתעשייה הזאת? יש הרגשה שכולם נשחקים איפשהו בדרך, ואתה עלית על דרך המלך, וכל הזמן אתה נשאר במקום טוב. לעצבן, אה? לא, לא דווקא. אבל רציתי לשאול אם יש איזשהו סוד, כי אני חושבת שבתור סטודנטים לתקשורת זה נורא מעניין. איך נכנסים לתעשייה הזאת ונשארים? נשארים שם. אלה שתי שאלות שונות, איך נכנסים ואיך נשארים. היה לי מזל גדול שהייתי בסביבה כשהתחילה הטלוויזיה המסחרית, ולא ממש היו אנשים עם ניסיון בטלוויזיה המסחרית אז, כמעט, ונתנו לי להיות מנהל תוכניות, ונתנו לי לעשות כל מיני שטויות, וכולם עשו שטויות, אז גם אני עשיתי שטויות. ואני מודה שוב שלא הראיתם, אבל היו דברים באמת מביכים, אבל משהו בטיימינג מבחינתי היה מאוד, שיחק מאוד לטובתי, זה אחד. איך נשארים זה כבר סיפור אחר. אני יכול להגיד לך שאני חי את חיי המקצועיים עם מפלס חרדה מתמיד שכל זה ייגמר תכף, שהוא לא מופרך, כל זה ייגמר מתישהו. ולכן אני דואג להתעדכן, דואג לשנות, דואג להיות כמה שיותר ורסטילי. עכשיו, ככל שאתה מצליח להיות ורסטילי, ככל שאתה מצליח לעשות כמה דברים, ולא רק דבר אחד, בסדר, אז האח הגדול זה משהו שכולם מדברים עליו, כי זה הדבר הכי נצפה שאני עושה. אבל שם, דרך אגב, אני רק מנחה. אני עושה הרבה מאוד דברים אחרים, אבל כשאתה עושה כל מיני דברים, אז אתה גם מצליח לשמור על עצמך רלוונטי. אם אתה נצמד לדבר אחד, אז מהר מאוד זה ייגמר. אוקיי, כן. אני רוצה לשאול,
לשאול, אם באופן היפותטי, זכייני, או ערוץ כלשהו, יחליטו שהם עושים רק תוכניות איכות, לדוגמה. האם אתה חושב שזה עדיין יהיה איפשהו רווחי, או שזה אומר קריסה כלכלית? אם אלה יהיו תוכניות איכות טובות ונצפות, אז בוודאי שזה יהיה רווחי. השאלה היא, אבל איך אתה עושה תוכנית איכות? הרי זה לא שבזכיינות יושבים ואומרים, בוא נעשה תוכניות זבל. בניגוד למה שאתם חושבים, זה לא ככה עובד. בזכיינות יושבים ואומרים, מה נעשה שיביא כמה שיותר צופים? עכשיו, אין להם בעיה עם זה שזאת תהיה תוכנית איכות. זה בסדר. אבל הם קודם כל רוצים להביא אחוזי צפייה גבוהים, כי בסופו של דבר הם חיים למכור פרסומות. חוץ מהערוץ הראשון, שאני מקווה שעכשיו באמת יקרו שם דברים ששם השיקולים אחרים, ושם השיקולים צריכים להיות איכות נטו. אבל למרות שגם שם יש שיקולי רייטינג. אבל זכייניות בסופו של דבר רוצות שתהיה צפייה כמה שיותר גבוהה. רצוי שיהיו גם תוכניות איכות. מה? אני אומרת, זה אומר שהרייטינג הוא שם דגש יותר על ריאליטי, זאת אומרת, ריאליטי יותר מביא תוצאות של רייטינג גבוהות, ואיכות תוכניות איכות לא יכולות לספק משהו כזה, כי כרגע... אלף, ההגדרה של מצד אחד רייטינג, מצד שני איכות, היא לא הגדרה אוטומטית שאני מקבל. אז אני... אבל... כן, תוכניות, הסיבה של תוכניות הריאליטי, הסיבה שיש להם המרוץ למיליון ולא סרט דוקומנטרי על זאבים בעין גדי, זה שכנראה שהמרוץ למיליון יביא יותר רייטינג. מבינה? עכשיו, אם אפשר לעשות מרוץ למיליון יותר איכותי, או סרט על זאבים בעין גדי שהוא יותר רחב ויביא יותר רייטינג, אז קדימה. המאבק הזה בין, אין סתירה, לא צריכה להיות סתירה מיידית בין איכות. לרייטינג, אוקיי? לא צריכה להיות. והדיאלוג הזה הוא דיאלוג מעניין, שצריך לנסות לקיים אותו ככל האפשר. אוקיי, רפי. אז אחרי כל השנים, בסיום שלך, אתה לא מצליח לעצב משהו שבכל זאת ייתן גם תחושה של איכות. אם לחזור על הנוסחה הישנה של יצחק ליבני בגלי צה"ל, שאמר שאפשר למצוא את האיזון הזה, שזה לא יהיה פופולרי וירוד, וזה לא יהיה איכותי ומשעמם, למצוא את האיזון. האם בכלל יש נוסחה כזאת שרלוונטית לטלוויזיה מסחרית? זה נהיה יותר ויותר קשה. אני חושב שהיינו הכי קרובים לזה בכספת, או רק בישראל, אבל אז זה לא פייר, כי הייתה פחות תחרות, היה רק ערוץ מסחרי אחד. זה נהיה יותר ויותר קשה, ותוכניות, נגיד תוכנית ברוורס שהזכרת עכשיו, היא תוכנית שאוטומטית ברור שהיא הולכת ל-10:30, כי הסלוט הזה של 9 בערב לא ייקחו בו סיכונים במשהו שהוא איכותי אך עלול להיות עם פחות רייטינג. וזה בסדר גמור, כי אלה כללי המשחק של טלוויזיה מסחרית. אני חושב שיש היום איים כאלה. אני חושב שעובדה מצליחה לשרוד מאוד יפה ב-9 בערב, ובדרך כלל הרייטינג שלה הוא טוב, היא לא יכולה להתמודד מול המרוץ למיליון, אבל היא תעשה רייטינג טוב, אני חושב שארץ נהדרת עושה רייטינג טוב. אבל זה נהיה יותר ויותר קשה. אני רוצה, לפני שנקבל מאיתנו תעודה יוקרתית ובקבוק יין יוקרתי עוד יותר, לשאול לך שאלון אינסטנט. יאללה. טוב, אני לא יודעת כמה... עם פה משהו, אה? נכון, תודה. אני לא בן אדם אינסטנט, אבל... לא, אבל הייתי נורא אפילו ורחמתי עליך, בסדר? מה? נורא עשיתי לייט כזה, לא... יאללה, לך יאללה. כל שני, כמה שעות טלוויזיה אתה רואה ביום? באופן מפתיע לא הרבה, כי אני רואה בעבודה דברים שצריך לראות. אז כשזה מגיע לערב, אז... אוקיי. לא, זה מגיע ל... בערב, בזמן הפנוי בערב, זה... 4 שעות בשבוע, לא הרבה. בשבוע? כן. די, יש לנו כותרת, רעיון. אתה נורא, אה? כן, נפתעת אותי, אתם צריכים להתחיל לבדוק. לא, אבל אני רואה כל היום בעבודה טלוויזיה, אני רואה, נו, מה? אז זהו, מה אתה רואה? וכמובן שעולה תוכנית חדשה, של כל דבר, אני תמיד אראה את הפרק הראשון, לראות מה הם עשו. אתה מקבל אותו קודם, לא? לא, אם זה ערוץ 10, לא, לא, לא ממש. אוקיי, אז מה אתה רואה, ומה התוכנית האהובה עליך, אם יש דבר כזה? שהיא לא שלך. אני משתדל כשאני רואה בזמן הפנוי שלי, אני משתדל לא לראות את הדברים מהאזור שאני עושה. אז נגיד שהיה בית הקלפים, נורא נהנית לראות בית הקלפים. אני רואה עכשיו את מחוברים, כי אני חושב שזה עשוי טוב, למרות שיש לי, אם אתה רוצה לפתוח דיון שלם, סביב העניין של זה מחוברים, אם זה ריאליטי, אם זה לא ריאליטי, אם זה מוסרי, אם זה לא מוסרי. בוא נפתח, עזבתי את האינסטנט, תפתח. איך נלכדתי את עצמי, אה? מעולה. מה השאלה? השאלה לגבי מחוברים,
רציתי לשאול לגבי מחוברים, זה רשום לי. זה באמת ריאליטי לדעתך? לא, זאת לא השאלה, כי הם לא מגדירים את זה ריאליטי, זה הקטע. אם אתה היית עושה את מחוברים, איך הייתה? מחוברים, דרך אגב, מעניין לי לשאול את רפי, זה איכות בעיניך? אה, כן, אבל זה שווה חווה? לא, אני חושב שזה עשוי מאוד טוב, בסוגו. אני רק שואל את עצמי, האם מה שקורה, תראו, באח הגדול לפחות, אתה יודע שלוקחים את הבן אדם, שמים אותו במקום, הוא סגור. כן, הוא לא עורך את החיים שלו. גם הוא לא עורך את החיים שלו, אבל גם הוא לא מערב את הילדים, את המשפחות, את האבא, זה כל הסיפור ההיא. ופה זה הרדקור, הרדקור. עכשיו, אני, נגיד, יום אחד הבת שלי תגיד לי שהיא הולכת למחוברים, אני אברח מפה, אני לא... ונראה לי... אבל זה עשוי טוב, זו טלוויזיה מרתקת. אני רואה את זה ואני מרותק כצופה. זה מעלה כמה שאלות, שפעם אחרת... פעם אחרת ברעיון הבא, אוקיי. המשפט שאמרו לך ברחוב, והכי הצחיק אותך, הימם אותך, הפתיע אותך, שבר אותך, ריסק אותך. אסי, מה קורה? האמת, שידעתי שתגיד את זה בחיי, ולכן השאלה הבאה שלי זה, אסי עזר הוא בשבילי? אסי עזר הוא בשבילי? אח קטן. לא אח גבל, אתה אח גבל? כן. פרובוקציות בשידור, כן או לא? מה שיותר? איזה שידור, תלוי, איזה פרובוקציה. חי, פרנטה, מרכז, בעצם מורידה את החולצה, נכנסת לאמבטיה, ככה היא רוצה. זה משהו אחר, זה לא פרובוקציה בשידור, זה בתוך האח הגדול, היא עשתה את זה, מבחינתה, שהדר פוינט, מה שנקרא, תלוי מה, תלוי איפה, זה כל דבר לגופו. כן, לגופו, כי זה אורטל בן. או לגופה במקרה שלה. בדיוק. הדבר הראשון שאני עושה בבוקר? מסתכל בטלפון לראות איזה מיילים, איזה הודעות, מה הגיע, מי חיפש אותי בלילה, כן? קם בבוקר, עושה קפה, פותח עיתון, ואז מגיע הרייטינג בדרך כלל. עוד 20 שנה מהיום אני? ביחד. ביחד. ואני ארז טל, ואני? עובד קשה. כן, זהו? כן. עובד קשה? כן. טוב. אבל נהנה מזה. יפה, אז גם אנחנו נורא נהננו איתך. זה מהיישב שעושים פה באוניברסיטה. אוקיי. זה פרויקט המחקרי. מעולה, תודה רבה. זה יין אחרי ניסוי, תן אותו לאלה באח הגדול, זה בקלוב של זה. ועם הכדורים נפלים. מרוסק, נכון. ארז טל. תודה רבה.